קודם כל, צריך להבין שיש בורא לעולם. ואין דברים שמתרחשים סתם. צריך לקבל את הכל בהבנה. באהבה ובשמחה. אם אתה מאמין בבורא העולם, אז תסמוך רק עליו ותפתח רק בו. כמו שאתה יודע לומר לו תודה כשטוב לך, אתה צריך לדעת להגיד לו תודה גם כשלא טוב לך. את התודה לא עוזבים, נצח נצחים. לא עוזבים. את האמונה, את התודה, לא עוזבים. לא להפסיק להגיד תודה. כל רגע ורגע להגיד תודה, להגיד תודה. כל נשימה ונשימה, כל דבר. לא להיחלש מהתודה. לא ליפול מהאמונה. מה שלא יהיה. לא להתבלבל מהאמונה. רק לחיות את האמונה שהשם הוא טוב. רק זו הגאולה. בשירות, בתשבחות, בתודות, בהודיות. החיים הטובים זה האמונה. החיים המאושרים זה האמונה. אתה חי באמונה שהכל טוב? זהו, הכל טוב. אדם יש לו אמונה, אין כבר שום צרות. זה סוד הבחירה. כשהצדיקים ידעו את הסוד הזה, בגלל זה הם יהיו צדיקים. מה הם ידעו? הם ידעו שאת הרצון לא עוזבים אף פעם. אפילו אם יש לו את המניעות הכי גדולות, את הרצון לא עוזבים. אתה לא יכול לקיים בפועל, נכון? אבל לרצות אתה יכול, תרצה. זה סוד הבחירה. אני צריך לרצות. שלא יכול לקיים, כשפה יודע שאני לא יכול לקיים. אבל הוא לא ביקש ממני שאני יכול לקיים ישר. הוא אמר לי, עשה צורך כרצונו. לרצות, אני יכול לרצות? אני ארצה. שום בריאה בעולם לא תחליש אותו מה לעשות. מי שיודע את זה, הוא מעכשיו יעלה ויעלה מעלה מעלה. מי שיודע את זה ויתחיל להיות את זה, שמה שרוצים ממנו זה רצון, ואת הרצון אסור לעזוב בשום פנים האופן, אז הוא יגיע לכל המעלות שבעולם. אברת, הוא היה ממש מיוחד בזה. איך אברת, היה לו כזה תמימות, כזה רצון. הוא לא עזב את הרצון. כל מה שדם, הוא לא מצליח לעשות דברים, כי הרצון שלו לא ברור לו. אברת, אני אברור לו, מה שהרבי אומר זה מה שאני רוצה. וכל אחד מאיתנו צריך להיות שאיפה. אני רוצה להיות תלמיד כמו רב נתן. כל אחד מאיתנו. את הדעת, את הדרך, מה שלי הוא תמיד. אל תעזוב את הסוף. אם באמת אדם רוצה, הוא יצליח בסוף.
יבכה על זה, מתפלל על זה, והיא לא יעזוב את זה. אין דבר בעולם שאדם יתפלל עליו וירצה אותו ושלא ישיג אותו. כשבוכו אומר ככה, אני בראתי את הבן אדם ובראתי לו יצר רע ולא סתם יצר רע, יצר רע שינצח את הבן אדם. מכל זה כדאי לי, כשבוכו אומר לבן אדם, בשביל שאיזה פעם שהבן אדם מתגבר מה שרוצה אותי, מתגעגע אליי משהו, איזה נקודה אפילו קטנה שהוא פונה אליי משהו קטן, והקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, הפנייה הקטנה הזאת שהבן אדם פונה אליי יותר שווה לי מאשר שבן אדם יעבוד אותי 1,000 שנה בלי יצר רע. את המצווה? תשמע במצווה. אם אדם יראה את הנקודה הטובה הזאת שיש לו, הוא יצא מכף חובה לכף זכות. מהנקודה אחת תנצח את כל הרק. ברגע שיש לך נקודת אור אחת שהתחברת עם בורא העולם, זה דבר נצחי. כל הרע ייעלם, יעלה כל הרע. לראות כל נקודה טובה, לשמוח בה, לשמוח בכל נקודה טובה שהצלחת, כל מצווה שהצלחת. מתי תהיה הגאולה? שעם ישראל יקבלו אמונה. יש לך גלות, השם בך רוצה שתעבוד אותו בגלות, תגיד תודה לגלות. מתי אדם מתחיל להיגאל מהיצרה? כשהוא אומר תודה רבה ליצרה. מתי שאדם מקבל את היצרה, שזה רצון השם שאתה תעבוד אותו ביצרה, זה רצון השם, משם מתחילה הגאולה שלך והניצחון שלך ליצרה. כל הנחת רוח של הקדוש ברוך הוא דווקא מהבן אדם שברא אותו בעולם הזה. כל הגדולה שלך והחשיבות שלך של העבודה שלך, שיש לך יצרה, זה כל החשיבות שלך. אם אדם איזה רצון קל שבקלים שהוא פונה לשם, הרצון הזה שווה לקדוש ברוך הוא, שהרצון הזה של דקה אחת שהוא רוצה את השם, שווה לקדוש ברוך הוא יותר מ1,000 שנה עבודה בלי יצרה. אז מה זה חצי שעה שלמה של רצונות וגיסורים? זה שווה יותר ממיליארד שנים של עבודת השם בלי יצרה. עם נקודה קטנה של רצון זה שווה יותר מ1,000 שנה, אז מה זה חצי שעה של רצונות? כיסופים ותבילות. כל שקט זה חצי שעה כל יום. המתנה מספר אחד בעולם, הכי חשובה בעולם, אמונה שלמה. אמונה שלמה זה פרושו קיבלת ויזה לגן עדן בעולם הזה.
אתה לא רואה בני האדם בכלל. רואה בני האדם רק בשביל לעזור להם, שמח אותם, רק להטיב להם, להיות משפיע כמו חשבוך או שכר. להטיב, להשפיע, להתפלל, לעזור. לדבר טוב על כולם, אתה לא רואה בני אדם בכלל. ואתה רואה את החשבוך הוא שהוא רק טוב. שהכל טוב, אתה רואה כשהכל טוב. וכל תודה שתגיד, תקבל עוד 100 תודות מאשר בא. כל שירה שתשיר, תקבל עוד 100 שירות לחשבוך הוא. כל שמחה שתשמע, תקבל עוד 100 שמחות לחשבוך הוא. כל ריקוד שתרקוד, תקבל עוד 100 ריקודים לחשבוך הוא. החיים שלך יהיו רק ריקודים, שירות, בלי תשמחות, שמחות. החיים שלך יהיו רק טוב. גם יש לו אמונה. אמונה זה גן עדן בעולם הזה. אדם חי עם השם. ראה לך? העולם הוא יפה ומתוק וטוב. עשה לך אמונה. גזר עליך. כי היופי של העולם זה בורא העולם. המתיקות של העולם זה בורא העולם. הריחות הנפלאים של העולם זה בורא העולם. הטוב של העולם זה בורא העולם. כשיש לך אמונה, אתה מחובר עם בורא העולם, אז אתה רואה את כל הטוב שיש בעולם. איזה ניגונים יש בעולם, איזה מוזיקה יש בעולם, איזה שירה יש בעולם. העולם כולו שר לשם. האמונה זה פרושו להיות מחובר עם בורא העולם. אתה נהנה מכל הטוב שיש בעולם. מה צריך לבקש מבורא העולם? תן לי אמונה שלמה. רק זה לבקש מבורא העולם. תן לי אמונה שלמה. שלמה לגמרי. יום ולילה לבקש מבורא העולם. תן לי אמונה שלמה. זה מה שצריך לבקש מבורא העולם. אמונה שלמה. כוח של התפילה. זה הכוח היחידי שיש לבן אדם. הכוח היחידי שיש בעולם זה תפילה. בכלי שעל ידו אתה מקבל הכל בו לעולם זה תפילה. תפילה זה השם. איך תפעיל את הכוח הזה שקוראים לו השם? תתפלל, תדבר השם, תעזור לי. הכלי לעשות שמה זה תפילה. תבקש ממי שהכל שלו, שיעזור אותך בתשובה. יתקל לך את המידה הזאת. תלך את גם היצרה הזה. תדבר איתו. תבקש משהו שיבטל לך את התאווה. בקש. לבטל את התאוות. גם אמונה מקבלים בו לעולם. גם תפילה מקבלים בו לעולם. תדבר איתו. שעה התבודדות אחת מתקן את הבן אדם יותר מצור של שבוע רצוף. התבודדות היא מעלה עליונה גדולה מן הכל. מי שיעשה חצי שעה התבודדות זה דבר אחד. חצי שעה התבודדות, באיזה שעה שתרצה, גם ביום.
אני מבטיח שהוא יצא, כל דבר שיעשה הוא יקנה אותו. כל דבר שיעשה, התשע עליו יום יום, איזה דבר שתיקח, תקנה אותו. איזה דבר שתיקח, תצא ממנו. תדבר איתו. מי שיש לו אמונה, אז הוא תמיד זוכר שכל מה שקורה איתו זה הכל מהשם. יש לו אמונה. כי העיקר הוא האמונה. ואיך זוכים לאמונה? אם נזכות לאמונה הוא על ידי צעקת הלב ממעמקים. וכל רגע ורגע בחיים אתה מסתכל להאמין באמונה שלמה בשם צדיק וישר צוריב לא אהב להתבוא ובדי שמה שעובר לך הכל לטובתך הכל צריכים להתחזק, להתחזק באמונה להאמין שהשם עושה רק טוב והשם הוא רחמה אם קשה לי, הכל לטובה. לא ליפול אף פעם לשום עצמות, לשום ייאוש. גם כשאדם רואה שקשה לו בעבודת השם, בסדר. זה גם לטובה, לא מבינים את השמות של השם. אל תתבלבל, אל תתייאש. תחזק, תשמח. תבקש מהשם שיעזור לך. אדם לא מאמין שבדברים הכי קשים איזה אישות הוא יתקבל. אם רק יתחזק באמונה שהכל לטובה, אדם לא מבין את זה. דווקא אדמה. דווקא מהמקומות האלה משם צומחים ישועות. מהחושך נהיה אור ונהיה ממש ממש נהיה הכל מתהפך לטובה כל יום צריכים להרבות בתפילה כל יום להתענן בוא שלום תתן לי אמונה שכל מה שאתה עושה הכל לטובה שאין רע בעולם תתן לי אמונה להגיד לך תודה על הכל רק להרבות תודה כל אחד מהם ישראל צריך לזכור שהגלות התחילה בגלל הבכיינות. תאמין, תגיד תודה. כל דבר תגיד תודה, מיד יפתח לך. צריכים להתחזק באמונה. כבר צריך להתפלא על זה יום ולילה שהוא לא יעזוב את האמונה. כבר צריך להתחנף לי בורא, תן לי אמונה שאני לא אעזוב שנייה עד החיים שלי את האמונה. גם כשנראה לי הולך הכל הפוך, אני אאמין שהכל לטובה ואני אגיד לך תודה. ולא אעזוב את השירה והתשפחות. זה צריך אדם להיות כל היום במוח של הבן אדם, בלב של הבן אדם. אם לא, הוא לא יכול להציג מעמד. כל הזמן כולנו צריכים להיות חזקים בזה. לא לעזוב את האמונה שהכל לטובה. ולא לעזוב את הרצון שרק רוצים להגיד תודה לשם. כל הזמן תודות ותודות ושירות ותשבעות, תודות, תודות. תודות.
כשאדם מתפלל בכוח, הוא גורם, כשכולם ידעו עכשיו שהשם עכשיו בורא את העולם, כולם ידעו, כשאדם מתפלל בכוונה, הקדוש ברוך הוא מחבק אותו ביד ימין. פורשו, שנמתקים עליו כל הדינים. כל הרחמים של השם נמשכים עליו. כל הרחמים של השם נמשכים עליו. אדם מתפלל בכוונה. כל הרחמים. הכל תלוי בתפילה בכוונה. כל עניין של ארץ ישראל תלויה בתפילה של עם ישראל. למה אתה לא אומר כל מילה באמת? אתה מאמין שהשם יכול לך דעת? כל מילה להגיד אותה בכל הכוחות שלו. שאומר השם הושיעה, צריך להגיד השם הושיעה באמת. תושיע אותם מהכפירות, מהגאווה, מכל הבלבולים, שנזכה לאמונה שלמה. להאמין שהכל זה רחמים, להאמין שהכל זה טוב. להאמין שאין רע בעולם. תושיע אותם, השם הושיע, באמת. הוננו באמת. השיבנו באמת, וכל הכוחות להגיד כל מילה. והדיבורים שאדם מדבר בכוח הם עצמן המדיבורים של הקדוש ברוך הוא, והם כוח מעשיו. אז איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא? האמונה זה נקרא מלכות, התפילה נקראת מלכות. ככל שעם ישראל יאמינו בקדוש ברוך הוא אמונה שלמה ויתפללו, יתקרבו לעבודת התפילה באמת, ככה יתגלה מלכותו באמת. ככה יתגלה מלכותו באמת. הכל תלוי באמונה ובתפילה. תדעו לכם שהדבר הכי טוב שיש בעולם הזה, זה שיא הטוב שבעולם הזה, שאדם יש לו רצון לקדושה. כוסף, מתגעגע, הלב שלו נמשר. אין, זה התענוג הכי גדול שיש בעולם הזה. זה שיא הטוב שיש בעולם הזה. אתה רוצה להרגיש את מתיקות החיים? אי אפשר שאדם יצליח לעשות תשובה, יצליח לתקן, אם אין לו את החצי שעה שעבודת הרצון. אי אפשר. זאת אומרת, אם אדם יש לו חצי שעה ביום עבודת הרצון, הוא יגיע לכל דבר. שהביום הוא רק רוצה ומתקרב לשם, ייקח לו קצת זמן והגיע הזמן שהשם גואל אותו. עבודת הרצון, עבודת הרצון, עבודת הרצון. חוק מספר אחד, כל המעריך בתפילתו אין תפילתו חוזרת לפעם. חוק מספר שניים, בדרך אדם רוצה להילך, מוליכים אותו. רק רצון. ברגע שאדם מחליט, על מה הרגע הזה אני רוצה להיות כרצון השם? בשמיים רשום שאתה צדיק גמור. עיקר התשובה זה בלב. כשאדם, זהו, בלב הוא כבר רוצה את השם. אם בלב הוא מחליט שהוא רוצה להיות כרצון השם, בשמיים רשום צדיק גמור. כל אחד יכול לזכות
ממש להיות כל רגע ורגע צדיק גמור. בירור תשובה. זה העיקר זה הלב, הרצונות. הרצונות. נעתורה של הקשבוך הוא, שאתה, למרות שיש כזה חושך ויש כזה, ואתה בוחר בשם, אתה רוצה את השם. זה נעתורה של הקשבוך הוא. רק להיות חזק ברצון, לא עזוב את הרצון. תקעת תרופה של אדם, תרופה שלו, שהוא יהיה בשמחה. שמחה היא מעל המחשבה. כל המחשבות של אמונה עדיין בתוך המחשבה. אז המחשבות הרעות מתקבלות, חזקות, מאמין בהן חזק. מחשבה מול מחשבה. השמחה זה מעל המחשבה. בתוך המחשבות של האמונה צריכים לזכות תמיד שהשם הוא טוב, טוב, טוב. טוב לגמרי טוב. יש להשם בך מלא רחמים. רחמים בלי סוף. צריכים גם לזכור שהשם אוהב אותך תמיד, תמיד אוהב אותך. תמיד אוהב אותך. ויש לו רחמים בלי סוף, כל אחד. זה גם אמונה להאמין שהשם הוא רחמן. הרחמנות שלו, אין לגבול לרחמנות שלו, אין סוף לרחמנות שלו. והשם אוהב אותך, כל אחד. אהבה תעולה בלי שום תנאים. אהבה בלי שום תנאים. כשאדם מתחזק באמונה, באמונה שבא, הוא לא טוב, הוא לא אמין. כשם אוהב אותו, אז אתה לא כוח להתגבר. אתה לא כוח להתגבר על המחשבות הרעות שתוקפות אותו. כל מה שעובר עליך, המטרה של הכל, תגיע לאמונה שלמה. גם שבשבת הקדוש ברוך הוא ממשיך ברכות לכל העולם. ממשיך ברכות, ממקור הברכות. וחביב צריך לשבור הוא, בשמיים נותנים לו מהפתחות של האוצרות. צריך לזכור תמיד, כשאתה מאמין בשם, אין עליך שום דין. אדם יש לו חיות, ממה יש לו חיות? מהשם, חי החיים. כשהוא מחובר עם האמונה עם חי החיים, יש לו חיות. הדבר היחידי שנותן לבן אדם ליישם את מה שהוא רוצה, רק עבודת הרצון. אם אדם אין לו עבודת הרצון, הוא לא מתקדם. ולא משנה אם הוא ראה ניסים ונפלאות, ויראה את הניסים הכי גדולים בעולם, עם הרבי שלו זה משה רבנו, ויהיה לו את התנאים הכי טובים בעולם, זה יעזור כלום. אדם שומע שיעורים, קורא ספרים, שומע דיסקים, הוא לא נשאר אותו דבר.
לא משתפר. למה הוא לא רוצה? הוא רוצה. אבל הרצון שלו קטנצ'יק, שלא יכול לשנות את הבן אדם. כשבן אדם משתנה, צריך שיהיה לו רצון חזק מאוד. אז מה זה עבודת הרצון? שאדם קובע על עצמו זמן, כל יום, פעל על דבר. כל יום. לרצות את הדבר, לרצות. או טיפול בדרך, אבל אם לא תעזוב את הרצון, ושלא תעזוב את עבודת הרצון, גם דברים שמעל הטבע, אתה תצליח. בשביל להשתנות, אתה צריך להתפלל על הדבר הזה יום, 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 יום. אתה תראה שאתה תשתנה. אני צריך להגיש שאני חסר. תמבח, תעזור לי, תשלים אותי, תן לי שכל, תן לי שכל. תן לי חוכמה מן המדע, תן לי אמונה שלמה, תן לי בראש עולם, תחם עליי. רק שברוך ודאי יענה לך. תכף שיתפלל בן השם ברך, השם ברך שומע תפילתו, הוא מקבלו. השם ברך רוצה את התפילה שלנו, את העבודה שלנו. דווקא שאנחנו נמצאים פה בעולם החשוך הזה, בתוך הגוף החשוך הזה. יהודי קורא לשם ברך, השם ברך הוא קרוב אליו, תכף, יהיה מי שיהיה. השם ברך קרוב אליך. מיד שאתה קורא אליו, הוא קרוב אליך. רק יתמיד בתפילה. העולם הזה זה רק אימונים לאמונה. כי התכלית שבשילה בורא עולם ברא אותנו זה בשביל האמונה. איך מקבלים אמונה? מתאמנים. מה שלא יעבור עליו, תעזק באמונה. נזכור ככה שמוצא, יפנה לשם. לא יתבלבל. כי אדם שחסר לו אמונה, אז הוא חושב, אולי אני אעשה ככה? מה, אולי אעשה ככה? מה אתה מתבלבל? תפנה ישר לשם. תפנה ישר לשם. כל צריך להדיר לליבו. שיש רק כתובת אחת תמיד, יש רק עצה אחת תמיד, כתובת אחת זה בורא עולם, ועצה אחת זה תפילה. אתה צריך להחליט שלא משנה איזה מצב השם שם אותך, אתה צריך לדעת יש כתובת אחת ורק עצה. ברגע שאדם מתחיל עם האמונה, ההמשך כבר ברור. מה ההמשך? לצעוק לשם. השם שם אותנו, אז השם יוציא אותנו. תזכור, השם שם אותך במצב הזה. כל בעיה. איזה אמון שהשם נותן לך להתאמן. אל תגביל את השם. השם הוא כל יכול. השם כל יכול. אל תגביל אותו. כי השם ברך מנהיג את הבן אדם לפי האמונה שלו. אל תגביל את השם. השם הוא כל יכול.
הכל יכול, אין סוף ליכולת שלו. ואין סוף לאפשרויות שהוא יכול לעזור לך. כל רגע בחיים, בכל מצב שנמצא בחיים, להזק לפני ישר השם. אל תתבלבל. יש אפשרות, אין אפשרות, 100 אפשרויות, 1,000 אפשרויות. תמיד יש להם כתובת אחת ועצה אחת. כתובת אחת זה רק בורא עולם, ועצה אחת זה רק תפילה. אדם ידע לחפש מה אסון השם, רק אז אתה יתפלל. לפני כן, אם לא ברור לך, מה אתה מתפלל? אדם שיש לו איזו התלבטות, איזה, שיהיה לו אמת, יהיה לו נקודת אמת, הוא צריך להגיע שקל ועליו יהיו שווים, לא? אז הוא ישאל, וירצה לדעת מה השם רוצה. ובעלי עצמו, מה אסון השם? כי מה שהשם רוצה זה הכי טוב בשבילי. וכל דבר שאתה בא לבקש מהשם, אתה צריך שהכן ועליו יהיו שווים אצלך. מה שאתה רוצה, אתה יודע מה טוב בשבילי, סומך עליך. רוצה מה שהשם רוצה. עכשיו, הוא יודע שזה רצון השם. ועכשיו עובד עבודת הרצון, לזכות שזה יהיה ממש רצונו. לך תעשה עבודה, זה עבודת הרצון. עבודת הרצון. לקחת את הדבר הזה ולעבוד עבודה עד שזה יהיה ממש, שמת יהיה הרצון שלך, שיהיה מת הרצון שלך. ברור לך אז רצון השם, אז תוכל בקרוב, ואני מזכה אותי אז רצונך. תחם עליי. ויבטא רצונות פני רצון השם. זה למעשה הלב, אשר הקדוש ברוך הוא אומר רחמן על ליבה ואי, זה הלב. אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא, רוצה את הקדוש ברוך הוא, רוצה לעשות את הקדוש ברוך הוא. החשק, הרצון, האהבה, זה הלב, זה העיקר. זה העיקר. צריכים לדעת. כל אחד וכל מה שעובר עליו בחיים, העיקר לראות איך להשיג באמונה. איך להשיג באמונה, כל אחד לראות איך הוא מהשיג באמונה. אם אתה באמת מקבל באמונה כל מה שעובר עליך, השם יעשה את צורך. השם יעשה את צורך. זה דרך חדשה, זה לא דרך ששמענו אותה. אתה לא צריך לפלל על ישוע, צריך לפלל לקבל את הצרה באהבה. זה נקרא לפלל על האמונה. אמונה, אמונה. להאמין שהכל לטובה. אמונה שכל מה דוד אמר לאביו, קודם
כל דבר יש לו. השם ברוך רוצה שנעבוד אותו, שאנחנו בגלות, טוב מאוד, בסדר. לחיות את האמונה, לחיות את האמונה. לזכור שזה בנו לעולם הזה, בשביל האמונה הפשוטה הזאת, שאתה אומר תודה. אתה מבקש מהשם ברוך כל דבר. זה התכלית של כל התורה ומצוות. כל התורה קיבלנו, אז יש עלייה. מה כן קיבלנו ישירות? אמונה. כי הדיברות הראשונות קיבלנו אותם עד הקשבוכו. אמונה קיבלנו ישירות. מה הקשבוכו? אני מקבל שכר על המקום. על אמונה, השם ברוך משלם, מזומן, קש מני על המקום. בעולם הזה. למה אמרתי תודה ולא שאלתי? כשאדם אומר תודה, הוא מאמין בשם. שהכל לטובה. לכן מיד נהיה לו ישועה. אמונה קיבלנו עד הקדוש ברוך הוא, הוא שכר אותנו. היה משלם לנו על המקום, עשו, ביום עוד תיתן שכרו. מזומנים קבלים. סיבה אחת לגלות, מה? חסרון אמונה. איזה אמונה שלא מאמינים שהכל לטובה. העיקר זה האמונה. התכלית זה האמונה. שזה בנו על העולם הזה בשביל האמונה. אדם שזוכה, שהוא חי באמונה, אז התיקון שלו קל מאוד. לא צריך לעשות תעניות, אפשר להגיד את התשובה שלו, לא צריך לעשות ציגופים. כי תכלית כל העבודת השם זכות לאמונה. בלי תיקון הברית. עד האמונה זוכים תיקון הברית. צריך רק אמונה. רק אמונה זוכים. אך ורק אמונה. עבודה בעבודת השם ומחפה את האדם מקדוש ברוך הוא כמו התודה, כי התודה זה אמונה שלמה. כי אין דבר שמחפה את האדם מקדוש ברוך הוא כמו התודה. גם על מה שלא הולך, על מה שקשה, אדם אומר תודה, הוא שואל, חי עם השם, הוא חי עם השם. תודה זה פועל ישועות, תודה ממשיך לשים מעל הטבע. תודה זה דבר שמעל הכל. תודה זה ממשיך לשים על הטבע. אתה מפתח לכל הישועות. עכשיו תודה, פועל ישועות, פועל ישועות. אמרתי תודה ונושעת. אמרתי תודה ונתרפאתי. אמרתי תודה ותעשנתי. אמרתי תודה ותעתנתי. אמרתי תודה ונפקדתי. אמרתי תודה ונושעתי.
התודעה מביאה ישועות מעל הטבע, מביאה ישועות מהעולם הבא. כשמתבטל, כל הטבע מתבטל. התודעה מבטלת את הטבע. אמונה מדברת עם כל אחד. היא אומרת לכל אחד, תדע לך. שיש מוח רעה, אתה לא יכול להגיע. והתשובה שלך, רק על זה הניסיון הזה, הקושי הזה, הבעיה הזאת, היסור הזה. אל תתבלבל. מה זה מלחמה? תלהם על האמונה שלך. תלהם על האמונה שלך. איך תגיד עוד פעם תודה? יש לך כבר את הפתרון. האמונה אומרת שהשם יתברך ראה שאתה לא יכול להגיע לשלמות שלך, לתיקון שלך, לשלמות שלך רק על ידי העניין הזה, הבעיה הזאת, הקושי הזה, היסטרון הזה. האמונה מדברת, להקשיב, להילחם על האמונה. 120 שנה נלחם על האמונה. אם זה השכל של האמונה, בטח אומר תודה מכל הלב. כל מה שאתה אומר כל יום תודה, אתה מוגן, שלא יכנס בך שום משהו של כפירה, שום הרגול, שום דבר. התודה מועיד שפע לעולם. מועיד שפע לעולם. השתבש של מנעת. וזה בחינת מעלת הביטחון. הביטחון שמסתכל וצופה בעיניו להשם דברך לבד. עיקר מה שידעו מקבלים את הפרנסה זה הביטחון בשם. מה זה ביטחון? זאת אומרת, הביטחון זה שכל ישר. אדם יודע פרנסה זה תפקיד של בורא העולם. לא תפקיד של בני אדם. למה אין לך ביטחון? כי אתה חושב פרנסה זה לא תפקיד של בורא העולם, זה תפקיד שלך. אם היית יודע והיית בטוח שהפרנסה זה תפקיד של בורא העולם, בעולם לא יהיה לך דאגות. בחיים לא יהיה לך דאגות. שם באחרו הפנס, הוא כל יכול. הוא תמיד יכול לתת פנסיים. אם צריך גם יוריד מים מהשמיים. כי ההשפעה יורדת מלמעלה תמיד. שפע יש תמיד יורד מלמעלה. אדם שבוטח בשם, יודע שהשם יתן לו, בטוח שהשם יתן לו. זה כך שאדם יש לו ביטחון. אבל כשברו לא נותן פנסה לעצלנים. זה חרוץ. רואים שמי שחרוץ מצליח. נהיה לו ברכה. יקום מוקדם. כי מה מוקדמת מביאה עושר. תעשה משהו. מה שאתה יכול לעשות, תעשה. התפקיד של כשברו זה לפנס אותנו. מה התפקיד שלנו? זה התקרב אליו, זה התפקיד שלו, מתקרב אליו. באמת מי שחי באמונה, בדרך האמונה שאנחנו חיים, הוא חיים מתוקים וטובים. ברוך השם.
כל הברכות שבעולם בא מהאמונה. איך זוכים לאמונה? תבקש בורא עולם, תן לי אמונה. גם אמונה מקבלים בורא עולם. אומר לי לידך, עשיר מספר אחד בעולם, פרופסור מספר אחד בעולם, בורא עולם עומד לידך, תדבר איתו. תדבר עם בורא עולם. תדבר עם חי החיים. תפלל לאט לאט, מילה מילה. שישפיע לו השפעות טובות וברכות. יקבל חיות, יקבל כוח. שמחת חיים. מציקות החיים. כל הטוב, כל הטוב שיש בעולם הזה. כל בתפילה. ומה שבו לעולם רוצה שיהיה שפע בעולם. ויהיה טוב בעולם. על מי שעומד ומתפלל, תפילה היא מורידת השפע. כל הבריאה נתנהגת והתפילה. לכן אדם מתפלל, זוכה לחיות, זוכה לזיווג, לשלום בית, זוכה לפרנסה, בקנה קלות. כמה שאתה מתפלל יותר, אתה זוכר שעוד יותר שפע, בלי להשתדל. מה עשה לבעד מאיתנו? רק תפילה. ואדם היה מרבה להתפלל, מרבה. דבר, השתחרר, דבר. דבר. הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה הדיבור. מה זה תפילה? זה לשון התחברות. לדבר עם בורא עולם. כל דבר. הכל יקפת עליך. הכל יהיה לך. תכלית הגלות ומפתח של הגאולה. ישמח בגלות. קודם כל ישמח בגלות. רק אז מתחילה הגאולה. רק אז. זה רצון השם של ישמח. אני אגיד לו תודה מכל הלב. מה שהוא רוצה, זה מה שהוא רוצה, אני רוצה. תודה לך השמח. תמפה שמך, העיקר שאני חי באמונה. רק רוצה לחיות באמונה. רק רוצה לחיות באמונה. גם אנחנו, בגלותנו, צריכים מקודם לבקש לקבל הגלות כפי רצונו יתברך. כמו שאנחנו, תן לי לקבל את הגלות כמו שאתה רוצה. בדיוק. אז ממילא יגלנו אבוא ידבר שמו. כי תכלית הגלות מפתח של הגאולה. המפתח של הגאולה ישמח בגלות. אם נקבל את הדעת, כמו לא צריכים לעבור איסורים באופן אישי, לא צריכים. כי התכלית של האיסורים שאתה מקבל דעת. אתה יכול פשוט ללמוד מהאיסורים שעברו על עם ישראל במצרים, ולדעת איזה דעת קיבלו משם. כמו לא צריכים, אתה לא צריכים לקבל איסורים באופן אישי, לא צריכים. קצת קשה לך, תגיד תודה. תגיד שאני חושב, תן לי לשמוח, לא לבעוט באיסורים, אף פעם. אף פעם לא לבעוט באיסורים.
שאתה ודאי אוהב אותי. אוהב אותי, ואני מקבל באהבה את האהבה שלך הכי גבוהה. יהודי בפנימיות שלו יש לו אמונה, רק צריכים שאדם יהיה גיבור להחזיק באמונה, להחזיק באמונה, לשמוח בשם קודם כל, לשמוח בכלל בלי לחשוב, זה שמחה קודם כל, שמחה בלי שום מחשבה שרוצים שום שינוי, שמחים במה שהשם עושה. כי השם יודע מה שהוא עושה וכמה הוא עושה ואיך הוא עושה, שמחים. זכות בית אבו הגאולה, זכות אלה שיש להם אמונה. אדם אומר תודה, נגמרים לו הצרות. וכל אחד מאיתנו יכול להיות לו הגאולה עכשיו, הרגע הזה. באותו רגע שמחליט, מהרגע הזה אני מאמין שהכל לטובה. אני אומר תודה לכל, וזהו, כבר נהיה לו גאולה. נגמר הגלות שלו, נהיה לו גאולה. איזה בעיה שיש לך בעין? לך תגיד חצי שעה תודה. לך תגיד חצי שעה תודה. רוצים להגיד תודה? נגמר עם הצרות. שיר השם שירי, לזמר השם סבירות, מה בשם, לא רוצים. לדעת, זה העבודה שלנו כל הזמן. רק לראות איך תפלל, להאמין שהכל לטובה, אין רע בעולם. האמונה אומרת, הכל לטובה. השכל שלך הוא מה אומר לך, לא לטובה, זה רע מאוד. לא, מהרגע זה רק תודות ותודות ושירות ותשבחות. יש דבר שבלעד. תודות השם, תודות. בעולם אוהב את עם ישראל. הוא עושה רק טוב, אין רע בכלל. אין שום רע בעולם. היום יכול לבוא הגאולה, היום. רק עד התודה, להגיד תודה לשם דבר. מכל הלב. כמו אבא שם. כל מי שרוצה, כל חוזר בתשובה, חייב לקבל על עצמו להתפלל כל יום על הבנים של השם. על הבנים של השם. כל יום. כל יום. הקדוש ברוך הוא, כמה צער יש לו שהבנים שלו רחוקים ממנו? הוא גם אבא. כמה צער לבוא לעולם יש מזה שהילדים שלו רחוקים ממנו. אמרנו שלום, אני אתפעל על הבנים שלך. אני אתפעל על הבנים שלך, אתה אתפעל על הבנים שלך. אתה מתפלל על עם ישראל. שבחור שוצר. הבנים שלו שעדיין רחוקים בנו. כל מי שיתפלל על עם ישראל באמת ככה, באמת מעומק הלב ויזכור, בראש שלו, אני כואב לי על הבנים שלי. מתפלל על בני ישראל. מרגיש את הצער שלו, יש לו צער גדול.
וזה ודאי, אני בטוח בזה, שמי שיתפלל על הבנים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יתפלל על הבנים שלו. ודאי מידה כן ומידה, השם ברוך הוא מנהיג את העולם. אתה כואב לך, אז אני גם ארגיש את הכאב שלך על הבן שלך ונחזיר אותו בתשובה. כשאנחנו אומרים לכם תתפללו, תצילו, תתפלל. כי ודאי שאנחנו זוכים קצת להתפלל משהו, כן? אבל צריכים תפילות של כולם. התגאולה תהיה על ידי אלה שמתפללים. שכל פעם יתפללו על איזושהי נקודה מסוימת. כל פעם יתפללו על דבר מסוים. ואז עכשיו צריכים להתפלל על זה שכולם יתקרבו לאמונה. שכולם צריכים לדעת שהעיקר זה האמונה, והתכלית זה תפילה. זה מה שצריכים להתפלל הרבה. שכל עם ישראל ידעו שהעיקר זה האמונה, והתכלית זה תפילה. זה התכלית. לכן צריכים להתפלל על זה. שעם ישראל, כולם יזכו להתקרב לתכלית הזאת. זה מה שיבוא משיח. משיח יביא, ויביא תפילה. אז בואו נתחזק בתפילות על עם ישראל. ובואו נתחזק בהפצה. עוד תפילה שלי, תפילה שלך, תפילה שלך, תפילה שכות. יועיל שגם הם יזכו להתקרב לאמונה. ולכן העיקר זה איך להגביר את ההפצה. איך להגדיל את ההפצה. להתפלל על המסלל שיזכו. שיגיעו לידיים שלהם הספרים, הדיסקים. שילמדו אותם, שישמעו אותם, שיקיימו מה שכתוב בהם. שגם הם יתעלו להפיץ. מתפלל על זה יום יום. מתחנן שיגיעו לידיים של מלאכים, שרים. לבקש, להתחנן, לבקש מה שבח. אבל מאיתנו צריך להתחזק. שם ישראל יזכו, יש השם הוריד אור לעולם, צריכים עכשיו שהאור הזה יגיע לעולם. השם הוריד אור לעולם, אור. אור של גן עדן בעולם הזה. לחזק את עם ישראל באמונה. את העניין הזה שהשם שאומר עלינו ואוהב אותנו, רוצה לגאול אותנו, איך להגביר אותה, איך להביא את דבר השם, את הדיבור של האמונה, לחזק עוד יהודי, לחזק עוד יהודי.